האוניברסיטה שלחה לי את התעודה. אתם יודעים, התעודה היפה שכתוב את השם שלי ושסיימתי את התואר וכל זה, והופתעתי לקבל את זה בתואר, כי בדרך כלל כשהולכים ל-graduation, טוב, אני אחפש את זה בגוגל שנייה. אוקיי, מצאתי טקס סיום. אגב, זה אחד הקשיים שלי בלעשות סרטונים בעברית. תמיד באמת תמיד חסרות לי מילים בעברית, וכל כמה דקות אני צריכה להפסיק את ההקלטה, לעלות על גוגל טרנסלייט וטיק טיק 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 לחפש את המילה בעברית. ותמיד גם כן יש לי ספק שאולי גוגל טרנסלייט נותן לי מילה לא בדיוק נכונה, לא בדיוק במקום, ושזה יישמע כזה סופר טיפשי. אז אני אגיד לכם פה שאם אי פעם אתם שומעים אותי אומרת משהו ויש מילה שהיא ממש לא במקום, תדעו שזאת הסיבה שכנראה לא ידעתי את המילה בעברית, וזה מה שגוגל טרנסלייט נתן לי. ואתם תמיד יכולים לתקן אותי אם אני עושה טעויות. אני יודעת שאני עושה טעויות, אבל בשמחה אני אלמד מכם. בכל מקרה, לחזור לסיפור שלי. אז מאוד הופתעתי לקבל את התעודה. כאילו, כל המטרה של הטקס סיום זה שאתה עולה על הבמה ונותנים לך את התעודה, כאילו. אז התקשרתי לאוניברסיטה ואמרתי להם, למה שלחתם לי את התעודה? אני עדיין לא הייתי בטקס סיום. אז הם אמרו לי, לא, כי את דחית. אז שאלתי, נו, אז מה הקטע? מה, אני עדיין אבוא לטקס סיום בספטמבר? אמרו לי, כן. ומה יהיה עם התעודה שלי? מה ייתנו לי על הבמה? אז הם אמרו לי, תתני את התעודה ביום שאת מגיעה לטקס סיום, תתני את התעודה למארגנים, ואז הם ייתנו לך את זה על הבמה. שזה נשמע לי כזה טיפשי, כאילו, די, קיבלתי כבר את התעודה, אין טעם ללכת לטקס סיום. בקיצור, התברסתי, אז אני לא יודעת עדיין אם אני אלך לטקס סיום בספטמבר או לא. זה גם לקחת יום חופש מהעבודה, זה גם עולה כסף, כאן זה עולה 200 ומשהו, לא זוכרת בדיוק כמה, 200 ומשהו דולר אוסטרלי.
אז כשהגעתי, האוכל היה משהו, זאת אומרת זה היה לי חדש. לדוגמה, פה בשבילי ארוחת בוקר זה קורנפלקס או טוסט, גם במיוחד טוסט עם וג'ימייט. ואם אתם לא יודעים מה זה וג'ימייט, רק תדעו שלא לשים יותר מדי מזה על הטוסט, כי
שעשיתי אז.